האם גם לכם לפעמים נדמה שהצ'אט בינה מלאכותית חושב לבד? אתם לא לבד בזה, אבל האמת, הוא לא חושב, לא מבין, וגם תמיד עלול לטעות. אז איך זה באמת עובד? אז מהצד שלנו אנחנו כותבים שאלה, כמו מהי בירת צרפת? ואז תוך כמה שניות מקבלים תשובה. וזה נשמע כל כך חכם, שוטף ואפילו יצירתי. אבל מה קורה באמת מאחורי הקלעים? ספוילר, זה ממש לא חושב. זה בסך הכל מנוע שמנחש. אז איך זה באמת עובד? תדמיינו ספרייה ענקית, עם מיליארדי ספרים, מיליארדי מאמרים, אין סוף תגובות בפורומים. כל המידע שאפשר להשיג באינטרנט. המודל שעומד מאחורי הצ'אט פשוט קרא את הכל, ובזמן אמת הוא רק שואל את עצמו מה המילה הסבירה ביותר שתופיע כרגע. ולפי זה הוא פשוט משלים, מילה אחר מילה, משפט אחרי משפט. זה לא קסם, זה סטטיסטיקה. אז רגע, הוא באמת לא מבין? לא, הוא לא יודע מה זה אהבה. לא, הוא לא יודע מה זה אמת. הוא גם לא באמת יודע ש2 ועוד 2 זה 4. הוא פשוט ראה את זה מספיק פעמים כדי לנחש שזה כנראה נכון. אז למה הוא טועה לפעמים? תחשבו על זה כמו טבח שרואה מתכון באינטרנט ומנסה לשחזר אותו. רוב הפעמים זה יצא טוב, אבל לפעמים חסר תבלין, או שהוא שם סוכר במקום מלח, כי הוא לא באמת מבין את ההבדל, הוא רק מחכה אותו. ככה בדיוק עובדים המודלים האלה. הם מדהימים בלשחזר, אבל הם לא מבינים בתכלס מה קורה. אז גם אם המודל עוזר, כותב, פותר, מציע פתרונות, תמיד, אבל תמיד תבדקו אותו. הוא כלי מדהים, אבל הוא לא בן אדם. הוא לא חכם, והוא אף פעם לא יאמין ב100%. בקיצור, תשתמשו, תתלהבו, תבנו איתו דברים מדהימים, אבל תזכרו, אתם החכמים, אתם אלה שקובעים. הוא בסך הכל קוף אחרי בן אדם.